בואו נראה איזה משהו בסייעתא דשמיא, אחים יקרים. בעזר השם יתברך, השיעור הזה לרפואת כל עם ישראל, ובפרטם לרפואת מאיר חי, בן חווה, הקדוש ברוך הוא יוציא אותו מהמחלה, ויקים אותו על מיטת חוליו בעזרת השם, וירפא אותו בעזרת השם, ונשלח הקדוש ברוך הוא רפואה שלמה, לישי בן עדי, זה גם ילד בן 4.5 שחולה במחלה, וניצה בת חווה, אני לא זוכרת, האמא גם ילדה בת 4 שחולה במחלה באשקלון, השם יתברך ירפא אותם בעזרת השם. ציבור בת פתון, ואחותה עליזה בת פתון, שגם הם שני נשים שחולות, שדרשנו אצלם שבוע שעבר בבית. שני אחיות, רחמנא ליצלן, גילו לך, גילו לך אותם. השם ירפא גם אותם. השם ירפא את כל החולים מעם ישראל. יעביר את המחלה ויכניס אותם לערבים בראש. זה לא גזעני, פשוט אנחנו חייבים לברך את הבני דודים שלנו. יימח שמם מבת זכרם. בסדר? אני חייב לשלוח עליהם, אין מה לעשות, תגידו את המפחדים שלכם. אנחנו לא מפחדים מאף אחד. טוב, בואו נראה איזה משהו, אחי ורעי יקרים, בעזר השם יתברך, מפרשת השבוע, פרשת וירא, הפרשה הקודמת. אנחנו רואים איזה משהו, אברהם אבינו, עליו השלום, אברהם אבינו יושב בתוך האוהל, ביום השלישי למילתו, זה היום הכי קשה, רש"י אומר על המקום, הברית מילה חבר'ה אנחנו לא הרגשנו. לפני 8 ימים הרגשת, הסתכלת על המועד, אם היית יודע מה הולך לעשות, היית צורח גם לפני. אבל אנחנו לא יודעים מה הולך לעשות, לא הרגשנו כלום. שנייה, הצלחה קטנה, חבשו יין, וודקה, רדבול, כמה הקפצות לפה, התינוק, קבל ראש טוב, נגמר הסרט. לא זוכרים, אברהם אבינו, גיל 90, מה זה 90? אדם לא יזכור בגיל 90, עשה בלי הרדמה עם אבן צור. לקח אבן, חתך במקום. אברהם אבינו היה אריה שבאריות. הקדוש ברוך הוא מצווה, אברהם אבינו עושה. ביום השלישי למילתו, המדרש אומר, אברהם אבינו חיפש לעשות חסדים. הלך לחפש אנשים לעשות איתם חסדים. תחשבו שזה היום הכי כואב, אם זה הוולד, זה לתינוק בין 8 ימים, זה היום הכי כואב לו, על אחת כמה וכמה אדם מבוגר, כמו אברהם אבינו, שבלי הרדמה, בלי שום דבר, היה רק עם התחבושת. אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא, גם הגמרא אומרת, הוציא חמה מן הרתיקה. חבר'ה, להוציא חמה מן הרתיקה, לפעמים פה בקיץ יש לנו 39 מעלות, 40 מעלות באילת, לפעמים גם 42, אתה יודע, אילת אתה מתפרק, אבל אתה לא מזיע, אין לך רבע נוזלים בתוך הגוף. 42. אם השמש, הקדוש ברוך הוא יוציא אותה פעם אחת מהמעטפת שלה, העולם ישרף, לא יישאר ממנו לא גריר ולא, שום דבר לא יבוא. הקדוש ברוך הוא הוציא את השמש מן הרתיקה, להאיר על העולם כדי שלא יטריחו את אברהם אבינו. ובכל זאת, אברהם אבינו הלך לחפש אורחים. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא ראה את הצער שלו, שלח לו 3 אנשים שנראו לו כערבים, ובסוף התגלה שהם מלאכים בכלל. אבל מה כתוב? שאברהם אבינו ראה אותם והיה רץ לקרוא אותם. אני הקשיתי קושיה חמורה. איך יכול להיות שאברהם אבינו רץ לערבים? אני הייתי רץ אליהם, היה לי גרזן ביד. אברהם אבינו רץ אליהם, מחמת שרצה לבוא אליהם ולעשות להם הכנסת אורחים. הקדוש ברוך הוא עשה מהלך כזה כדי להראות לנו מה זה מידה של הכנסת אורחים. אבל זה לא הנקודה של השיעור. בואו תראו מה הנקודה של השיעור. כשהמלאכים יושבים אצל אברהם אבינו, מביא להם את הלשונות, מביא להם את הבשר הטוב ביותר. המלאכים אוכלים שם. שרה, איפה שרה נמצאת? שרה נמצאת באוהל. המלאכים, האנשים שואלים את אברהם אבינו, איה שרה אשתך? בשפה שלנו, שכונה דה, איפה שרה? אמר לה, אברהם אבינו אמר למלאכים, לאנשים, שרה נמצאת באוהל. אומר רש"י, על המקום. למה שאלו המלאכים את אברהם אבינו איה שרה? מה, זה צנוע לשאול על אשתך? תחשוב אתה מתחתן, בא לך ויש לך אחי, מה שלום אשתך? מה אכפת לך מה שלום אשתך? מה יש לך איזה... זאת אשתי צדיק וברוך השם הכל טוב. מה זה השאלות האלה? מה זה צנוע לשאול בן אדם מה שלום אשתו? מה פתאום? אולי בחוץ, זה נהיה כבר כאלה, בחוץ יש אנשים שגם, לא רוצה להגיד, זה בית כנסת, מה עושים האישה של החבר, אבל זה, על פי התורה, מי שואל דבר כזה? מה היה ניכר אצל אבימלך, שאברהם אבינו לקח את שרה, ושואלים, חז"ל שואלים, למה אברהם אבינו היה צריך להוציא דבר שקר מהפה? שאברהם לקח את שרה, ושרה הייתה אחת מהנשים, 4 נשים, הכי יפות בעולם. הגמרא במסכת מגילה אומרת, שתנו רבנן, 4 נשים היו יפהפיות, הכי יפות בכל העולם. אחת מהן הייתה שרה, ואשתי. אחת מהנשים הכי יפות בעולם
זאת הייתה שרה, בנות. כשהתורה מעידה על נשים שהן יפות, זה לא מדבר פה עכשיו ששמו מסקרה ועיפרון שחור, והפן של איתמר הם עשו בשיער, ורולים, ואני יודע מה עשתה בשיער. מה פתאום? שרה טבעית. איך אתה יודע אם אישה הייתי יפה? בבוקר שהיא קמה, אם אתה רואה על כל הכרית המקה, את המסכות, פתאום יש לה ראש כזה קטן, בלי עין הרע, אז אתה יודע שהכל היה כיסויים. היום כדי להיות יפות, אנשים רבות שמות עליהם איפורים ודברים, עושים טיפול ביונדאי, איפה שאתם רוצים, רק כדי להתייצב. מה? מה היו נשות יפות? זה יפות כמו בתורה, שום דבר, הכל טבעי, איך שאתה רואה אותה, זה הסחורה הכי היקר. אברהם אבינו, שרה, הייתה יפהפייה. איפה כתוב את זה בפרשה? ראינו שאברהם אבינו הלך שם לגררים לאבימלך, שתו מהנהר עצמו, ואברהם אבינו הסתכל בבועה וראה את שרה. ואמר, הנה ידעתי כי יפה מראה את. אומר רש"י על המקום, אברהם אבינו לא ראה את שרה עד אותו זמן. 80 שנה הוא נשוי אליה, לא ראה אותה פעם אחת. למה? כדי להגיד לך, שבח באברהם אבינו. מה זה צניעות? חבר'ה, בתכלס, אנחנו לא צנועים. כמה שאדם יגיד לי, הרב, אני צנוי, כן, אני גבר ואני צנוי. אחרי היקר, כמה קמת פעמים בלילה, היית מת מצמא, בקיץ, בלי חולצה, ספק אם היה לך איזה משהו, תפסת את הבקבוק זה, הדבקת אותו, מה זה? אתה צריך לברך על זה הגומל, לא נפשות אחרי שהדבקת את הבקבוק, שמת במקרר וחזרת לישון ככה עם תאבן על הגב. זה לא צניעות. וכי הקדוש ברוך הוא לא רואה אותך? עזוב נשים, תכף ניגע בנשים. אני מדבר על גברים. גבר עצמו, חברים, נשים לב כל אחד טוב, איפה הצניעות? כתוב בהלכה, אדם צריך להתלבש בתוך המקלחת, לא בחוץ. אתה פעם שאין אף אחד בבית. אתה מרגיש בתקופת גן עדן, אדם וחווה שהולכים לפני שהם חטאו. מה קורה, יושב על הספה עם השלט, מעביר ערוצים, יאללה בלה, מה אכפת לי, גם ככה אין אף אחד בבית, כל החלונות ככה. מקסימום מישהו יחוק, אני רץ מהר לזה, מתלבש. אבל בינתיים, מה זה? זה אווירי, אחד אמר לי, הרב, זה אווירי אני מרגיש. אמרתי לו, אווירי, אבל הקדוש ברוך הוא רואה אותך, אחי. השם יתברך שם את העיניים, השם יתברך שם מצלמה בעולם שמצלמים אותה, הוא לא רואה את זה. אתם רוצים לשמוע יותר מזה? אם אדם יש לו תמונות של צדיקים בבית, מה? אסור, בתכלית אסור להחליף לידיהם בגדים. היה חברה של הרבנית שלי, תראו מה קרה לה. היא בחדר אצלה, הלכה לישון. בום, הולכת לישון, מי חולמת? בבא סאלי עליו השלום. רבי ישראל אבוחצירא. למה זה רואה בבא סאלי בחלום? מקבל את השעפלקה בכל הגוף. הוא רואה את בבא סאלי, בבא סאלי בא לה, אמר לה, תקשיבי טוב, מה שעשית זה דבר שלא יעשה, ואני כועס עליך ואני מנדה אותך. אמא קיבלה הלם בחלום, קמה בבעלה, התחילה לבכות, סיפרה את החלום לבעלה באמצע הלילה, בחורה חרדיה, כיסור ראש כל צניעות מלאה. בעלה שמע את הזדעזע, בבוקר קמו, התקשרו לרב קרבני, המשגיח אצלנו בישיבה, אמר להם, תיסעו לבבא סאלי, שימו שם נרות, תקראו שם את כל התהילים ותבקשו מחילה שהאישה תבקש מחילה אם היא ציירה את בבא סאלי. איך ציירו את בבא סאלי? בבא סאלי מת בשנת 84, מה קשור? זה היה לפני שנתיים, מה קשור? ציירנו את הרב, איך ציירנו את הרב? היא לא ידעה כלום, אבל היא עשתה מה שהרב אמר. הלכה לשם, וזה בחורה מספרת סיפור שלנו עכשיו. הגיעה לשם, הדליקה נרות, תהילים, התחילה לבכות, ביקשה מחילה מבבא סאלי עליו השלום. באותו יום שהיא ביקשה ממנו, בבא סאלי בא לה בלילה בחלום עוד הפעם. הוא אמר לה, ביתי, אני מוחה לך. אז היא אומרת לו, הרב, מה עשיתי לרב? ציירתי את הרב, שאני לא אעשה את זה עוד הפעם. הוא אמר לה, נכון, יש לך תמונה שלי אצלכם בבית? הוא אומרת לו, בטח הרב. באמצע המסדרון התמונה של הרב מתנוססת, של בבא סאלי עליו השלום. הוא אומר לה, באחד הפעמים, שאף אחד לא הבית ואת היית בחדר, החלפת, הורדת המכנסיים בחדר, את החצאית, והדלת הייתה פתוחה מעט. אז דרך הפתח הזה ראיתי אותך, וזה לא צנוע לעשות ככה. בחורה סיפרה את זה, אחת שבויה. ראה אותם דרך התמונה. אל תקשו עליי, כי זה דבר ידוע. מורנו ורבנו רבי יהושע אמר, כל מקום שיש לי את התמונה שלו, של רבי יהושע, אני רואה מה שאנשים עושים. ככה הרב אמר לכל התלמידים. שימו את התמונה, אנחנו רואים הכל.
בבא מאיר ובבא סאלי אומרים לנו הכל. בחלום אנחנו יודעים הכל. אנחנו רואים הכל דרך התמונה. ועל פי הקבלה, יש צדיקים מסוגלים לראות דרך התמונות. שהם לא בחיים בכלל. אז עוד איסור שאסור חס ושלום להוריד את הבגדים או משהו מתמונה של צדיק. תיזהרו בדבר הזה, תקפידו מאוד. על אחת כאן, ברור שבבית ככה סתם לא, כי הקדוש ברוך הוא רואה הכל, וגם את זה אלוקים מביא במשפט, על כל דבר קטן. הקדוש ברוך הוא מתדקדק עם האדם לפי הדרגה שלו, גם על דברים כאלה. אם כתוב בהלכה שמתלבשים מכנסיים תחת השמיכה, מי עשה את ההלכה הזה פה? חרבן, תראו את היד. מי התלבש מתחת השמיכה? תכף ניגע בבנות, עזבו, זו עוד סוגיה. אנחנו מהגברים, כן. הרצניות זה הדור האחרון. על מה המשיח צדקנו מתעכב? רבותיי, על מה המשיח צדקנו לא בא? הנה, אני ישבתי עם רבי ילד בחוץ, אמרתי, יש פה איזה 1,200 אנשים, נכון? בבסיס. בערב כמה נשארים פה? 20. לא כמות גדולה. במשך היום יש פה מלא. יכול להיות שבמשך היום יש דברים כאילו לא צנוע בין גבר לאישה בתוך בסיס. זה דבר נורמלי, לא? אתה רואה איזה חיילת יפה, חייל יפה, לא יודע אם קיים פה, אבל לא משנה. חיילת יפה, חייל יפה. דיבורים, עניינים, שולחת לו מיילים דרך המחשב, או שולח לו מיילים דרך המחשב, עניינים, שולחים, אני יודע מה, אפקלציות, אתה יודע איך קוראים לזה? דרך הטלפונים, דרך האייפונים. אמרתי פעם אחת למה אין לי אייפון, כי אני שומר נגיע, אני לא נגיע. אז כל אחד עם השני, בסוף נפגשים, יצא מזה, זה קלקול. דבר ידוע, זה דבר אני חושב, גם היינו בבסיסים, או בבסיסים סגורים, מאן דכר שמי השם יצילנו. אנחנו יודעים מה הקלקולים שיוצא מהדבר הזה. אחד מהדברים שמעכבים את משיח צדקנו, הרמב"ם כותב, זה האיסור החמור הזה, חבר'ה. ואף אחד לא יכול לבוא בטענה, הרב, לא יכלתי לעמוד בזה, תשמע, קפצו עליי, חצי העיר שלי קפצה עליי מהבנות. כי בוא אני אגיד לך, אחי יקר, גמרא מפורשת, על אדם בדיוק בטיפה יותר יפה ממך ומכל הזרע שלך. הגמרא מספרת על יוסף הצדיק. זה פרשת וישב. הגמרא אומרת לנו רבנן, 3 אנשים מחייבים את האדם בדין. עשיר, עני ויפה. יפה אחים חוץ ממני, יפה אחים יקרים. יפה הגמרא אומרת, זה יוסף הצדיק. תקשיבו טוב עכשיו בנות, תגידו לי אם הכרתם מישהו יותר יפה מיוסף. הגמרא אומרת על יוסף הצדיק, שיוסף היה יושב, איך באמת הקדוש ברוך הוא הביא לו את הניסיון עם אשתו של פוטיפר זילחה, שהגמרא מעידה עליה שזאת אחת הנשים היפות ביותר שהיו בעולם כולו. האדמו"ר מסלוני אומר, קח את כל היופי שהיה בעולם, הטביעו באישה אחת, בזילחה שהייתה גויה. יוסף הצדיק, בן 17, מסלסל בשערותיו. יש מאן דאמר אומר, יוסף הצדיק ממש היה מסתרק. מול המראה היה עומד, והיה ממש מסתרק בשיער. מסלסל בשערותיו, משמע שגם היה לו קצת שיער ארוך. בגלל זה הזוהר הקדוש כותב, שאם אדם יש לו שיער ארוך, גדל שיער, בדרך כלל אחרי הצבא, יש עניין כזה, גדל שיער של פרא ולנסוע לתאילנד. אבל השיער הארוך זה דינים, חבר'ה. אדם שיש לו שיער ארוך, זה דינים. הזוהר אומר איך אדם ממתק את הדינים? על ידי שהוא משאיר פאות. אדם שמשאיר פאות, כמו שלנו, ממתק את הדינים. על זה שאתם עושים סלסול אחד כזה, אתם רואים? על זה שאתם מסלסלים ככה, אומר הזוהר זה מיתוק הדין. אדם שעושה באמצע היום, ראיתם את התזכורות החדשות? מי כמוכם יודע. נכון? ראיתם? באמצע זנה סוס, מורידים משתי הצדדים. בהלכה כתוב, אתה צריך לשיר מצדי הצדדים ולהוריד באמצע. אף איפה ההלכה עושים היום בחוץ. עזבו את זה, יש גם נשים שעושות ככה. חבר'ה, תודיעו לכל הבסיס שזה מכוער שאישה עושה ככה. היום יש נשים, אנחנו, השם יצילנו, רחמנא ליצלן. אתה רואה שאתה ככה שיער ארוך, מפה פתאום מסתובבת, שאתה פה כאילו עשתה ניתוח. יש לה פה פנס. ברקלה כמו מה היא נראית, השם ישמור ויציב. מה זה? מה, ככה שרה הייתה ממנו, אתה נראית? ככה רבקה הייתה נראית, חס ושלום. יש אנשים לפעמים אוכלים תסביכים. הרב זאת חברה. אחי, איפה כתוב בכל הפרשה שלנו וירא שאברהם אבינו התחיל עם שרה באיזה מועדון? למה איפה אברהם הכירו את שרה? על החוף? שהם ישבו שם, מה? הכל בשידוכים, הכל בתארה, בתארת הקודש. הכל בתארה. אנשים לא מבינים, הרב רוצים משיח. איך אתה רוצה להביא את המשיח שאנחנו עושים את כל העבירות הכי קשות בעולם כדי להרחיק את משיח מאיתנו? איך?
הרב יוסף שני, תקשיבו טוב מה אני אומר לספר לכם. הנכד של חכם מנחם מנשה. יש לו ספר תולדות מנחם, זה אחד הל"ו צדיקים המקובלים. יש 36 צדיקים נסתרים שיש לנו עכשיו בעולם. חייב להיות, הגמרא אומרת לעולם, העולם עומד על 36 צדיקים נסתרים. יש כאלה נסתרים, אבל הם גם גלויים. כמו מורנו ורבנו רבי יאשיהו, שזה צדיק נסתר גלוי. ויש נסתרים שלא מכירים אותם. כמו חכם מנחם מנשה שנפטר, שהצדיק נסתר, הראש ל"ו צדיקים נסתרים. הנכד שלו הוא גם אחד מהל"ו צדיקים נסתרים. הוא חי עד היום. הוא פעם לקח את התלמידים שלו, תקשיבו טוב. הוא קיבל כתבים מסבא שלו, חכם מנחם מנשה, לעלות לקבר של רבי חייא ובניו, בצפת. עכשיו הוא אמר לו, איפה נמצא בדיוק הקבר של רבי חייא ובניו. מה שמצאו עד לפני 10 שנים, זה לא היה הקבר. הקבר נמצא מסביב להר באיזה פתח. ככה חכם יוסף שני מספר. הוא הגיע עם התלמידים לקבר, היה מערה סגורה. הוא אמר לפי הכתבים של סבא, פה זה אמור להיות, בוא נתפלל פה מנחה. הוא אומר, הם עומדים מול סלע, מתפללים מנחה, איך שמסיימים עלינו שבח, הסלעים שם מתחילים להיות בקעים. סדק בתוך ההר. הוא אמר לי, אתם רואים את זה? אמרו לו, בטח הרב. אמר להם, בוא נלמד בתורה. למדו תורה, הבקעים התחילו ככה, עד שנפתח חור. יוסף שני כותב את זה בספר. הוא אומר, נפתח חור, הכנסתי את הראש, ראיתי מה זה עומק של תחתית לא מגיע לכלום. לקחתי אבן, זרקתי פנימה, הוא אומר, אף אחד כל התלמידים מאחוריו, הוא אמר, איך שהאבן הגיע למטה, ראיתי אש יוצא מלמטה. הוא אמר, ראיתי בהלם, מה זה הדבר הזה? הוא אמר לתלמידים, עושים פה תיקונים, ישבו שם תיקונים יומיים רצוף. קבלה, זוהר, פירקו את המקום. הוא אמר, אחרי יומיים הוא בכה לקדוש ברוך הוא, שהוא רוצה שיראה לו את השכינה הקדושה. הוא רוצה לראות את השכינה עין בעין. איפה השכינה נמצאת? הוא אמר, אחרי יומיים שהם עושים תיקונים 10 בלילה, הוא מכניס את הראש למערה, פותח את העיניים, הוא רואה את כל המערה באור. ככה הוא כותב. הוא אומר, הוא מסתכל באור, פתאום הוא רואה שנפתח בתוך המערה עוד פתח. בפתח הזה הוא רואה 36 אנשים עם ג'לביות לבנות יושבים בעיגול, ואישה יושבת באמצע, והוא תיאר את האישה. איך היא נראית, איזה כיסוי ראש יש לה, איזה חצאית, איזה לבוש עליון יש לה. הוא אמר, לא ראיתי צבעים כאלה בחיים שלי. הסתכלתי עליה על הפנים, היא הייתה מהירה לבנה, אור יוצא ממנה. אמרתי לה, כך הוא אומר, אמרתי לה, מי את? כל זה בתוך המערה. היא אומרת לו, אני השכינה הקדושה. הוא אמר, באותו רגע כמעט קיבל התקף לב. הוא הסתכל עליה, הייתה מהירה, אחרי שנייה, בום, השתנה כל הציור, הפרצוף שלה כולו חבורות, פצעים, הרגליים חתכים, סדקים כל הרגליים, כאילו הלכה עכשיו 40 שנה במדבר. הוא הסתכל עליה, הוא הזיז את הראש. הוא אמר לה, אמא, למה את נראית ככה? אמא, מה יש לך בפנים? הוא אמר ממש מוגלות, דברים שאי אפשר לדמיין. היא אומרת לו, תדע לך, בני היקר, אני נראית ככה, וזה המציאות שעכשיו אני נמצאת בה, כי השכנה נמצאת באפרה. הוא אמר, אני נמצאת ככה עכשיו, רק בגלל הפגימי ברית שהבנים שלי פוגמים. זה הפגימי ברית שלהם. ונעלמה. המקובל יוסף שני כתב את זה בתולדות מנחם. הוא אמר, הוא הזדעזע וקיבל קבלה להילחם נגד הברית. הוא אמר, כל פגם ברית נותנים עוד חבורה, עוד פצע לשכינה בפרצוף. זה המציאות. מה חשבתם, חבר'ה? לא ידעתם, מה? אבל הרב, זה... מה זה? מה אני אגיד לקימברלי, הרב? מה יש לך, הרב? זה החיות שלנו. אחי, גם זה החיות שלנו. לא באנו ממאה שערים, אנחנו לא קונים נמת, חבר'ה. אנחנו גם עד גיל 22 חרשנו את מדינת ישראל. כל מקום וכל חור שאתם רוצים של מסיבת יער שהייתה בארץ, היינו רוקדים שם כמו בטירוף. בלי כדורים, בלי שתייה, בלי כלום. רק אני והדי-ג'יי, בטירוף אדיר ביותר. ראינו בפועל הכי יקר מה זה גורם. אני יודע שזה גם הכי קשה לכל הנוער, לכל האנשים שלא בתורה, וגם לנשים זה קשה. לא רק לגברים. אמר לי תלמיד שלי, אמר לי הרב, היום זה לא כמו פעם היית צריך להתאמץ, איך קוראים לך, מה המשפחה שלך, תביא לי טלפון, איך מביא לך טלפון עם המתן, כל אחד, אתה יודע, כשמוצאים מן המספר, יואו, מה זה, זה סדרה, זאת אומרת, היום הן מתחילות. אני מרצה, אנחנו הרבה שנים נותנים שיעורים לנוער, 17, 18, 16, עברו אצלנו כל הנוער של אשקלון.
אני יודע מה הולך בחוץ, האוזניים שלכם אתם תבעלו. כל שני וחמישי בא לי תלמיד בן 15-16, אמר לי הרב, מה אתה אומר על הגאולה שאחרי? מותר לי לשתות את זה על פי ההלכה? אמרתי לו, מי, אתה צריך לשתות את זה? הוא צחק, אמר לי, לא, אתה יודע, חבריי שלי, מחייך לי, רצה לו אחת להכניס אותו לתוך המסגר. אתה יודע, חושב שזה בדיל ויעבור, איזה כבשה יש לו בבית. אמרתי לו, רבנו, אתה יודע בכלל מה אתה עושה? רחמנא ליצלן, אתה יודע בכלל מה אתה עושה שאתה מדבר איזה דיבורים כאלה? מה אתה יודע מה אתה עושה לה? עם הזוהר, אתם יודעים מה הזוהר כותב על זה? אתם תזדעזעו. איזה עוון חמור זה. פעם שאלו, למה יש בדור האחרון כל כך הרבה אנשים שהם, יש חמי מזג, אתה מתחיל איתם, אתה באוטו עכשיו, אתה נוסע ברמזור, אתה לא עובר עכשיו בירוק, מאחור האנשים סופרים, חותכים אותך, אחד מסוגל, אני הייתי עם הילדים באדום. אדום, אני יוצא באדום עכשיו. יש מאחור, מישהו סופר לי. אמרתי לעצמי, מה יש בו רציני? אני בהם, אני אעבור באדום. עשיתי לו עם היד ככה, ראיתי אותו משתגע ככה, אמרתי, הוא הולך לקרוא אותי עכשיו. ואין לי כל עכשיו להרביץ עליו על הבוקר מכות. אמרתי, הרי אתה יודע, ואהבת לרעך כמוך את כל עם ישראל חוץ מהפלונייה, מה ששחרר אותי. אתה יודע, נסענו מהר, אמרתי, מה קרה לאנשים? השתגעו לגמרי. אתה תופס למישהו חניה, הוא יכול להרוג אותך על זה. הלכתי לחנות אצל ההורים שלי בבית באיזה חניה שם, יצא לי מישהו מקומה 50. זה משם, יהודי יקר, תצא משם. אמרתי לו, שלום, מה קרה? כולה אדום, מה יש לך? הייתי צריך לעשות 3 ילדים גם, מה קרה? התחיל לעשות לתנועות עם הידיים. הרבנית אמרה לי, עזוב, לך תכנן במקום אחר. לך תדע, זה יקבל סיום וירד פה איזה משהו, ועכשיו לפני שבת גם עוד הפעם שטויות. עוד בשכונה שלי, חבל על הזמן, זה לא טוב בכלל. עשינו פה עושה אצלנו, היום אנשים, אתה לא יכול לדבר איתם, כל שנייה משהו מדליק אותם, משהו מעצבן אותם. אתם יודעים מה זה הנשמות האלה? הנשמות האלה מושכים אותם נשמות של נידה. אתה יודע, אמא לא טובלת, מציאות אמא לא הלכה לטבול, והיא נמצאת עם אבא במצווה, אז היא מושכת נשמות, הזוהר אומר, זה נשמות ארטיליות שמטיילות בעולם. אז הוא מושך נשמה מעולם הטוב. אז זה יוצא ילד שהוא השם ישמור ויציל, טרוריסט מגיל 2. אין, אתה שואל מה אתה רוצה להיות גדול, עבריין. זה היעד שלו. איך? הקדושה והטהרה של אבא ואמא. הזוהר אומר שאתה שולח את אשתך לחתונה. והיא רוקדת, נכון? חתונה עכשיו, הלכת, שאלת לראות משפחה. רוקדת שם עם כל האנשים, ריקוד מעורב, נכון? היא לא נוגעת באף אחד, היא נשואה. זה, גברים רוקדים לידה, הכל עניינים, צחוקים וזה, כיף. חוזרת 12 בלילה, אתה נמצא בבית, אתה עושה את המצווה עם אשתך, בתוך המצווה היא חושבת על הגבר שהיא רקדה איתו, הזוהר אומר, אתה מוליד ילד, ספק ממזר. חבר'ה, זה תורה. אתם פעם חשבתם על הדבר הזה? הייתה מישהי, תקשיבו טוב, היה 2 ילדים, בני 17. היו מפחידים אנשים. היה להם קטע כזה להפחיד, להבין. היה איזה סבתא אחת, זקנה אצלם בבלוק, בעד איזה 70. כל פעם שהייתה באה, הוא היה קופץ, היה מביא אותה. הייתה ניבלת. כל פעם הם מבינים אותה ממקום אחר. יום אחד הסבתא הזאת עלתה במדרגות, אז הוא בן 17, סיפור אמיתי מה אני מספר לכם. הילד בן 17, אמר איך אני מביא אותה הפעם, אני יוצא לה, אני מביא אותה עד שהיא מתה. מה עשה? היה לה מדרגות כאלה, זה בירושלים מהמקרה הזה. אתה יודע, מדרגות כאלה מהשכונות הישנות שיש פתחים. אז היא עלתה במדרגות, 10 בלילה, תפסת את הרגל תחת המדרגות. אתה יודע איזה צ'עפלק אתה מקבל. זהו, נגמר לך הסרט. תפסת את הרגל, ההיא והצרחה, נפלה, מתה. הרג אותה. בלגנים, משטרות, עולם, תפסו אותם כמובן. הלכו בית דין, הכל, בית משפט, עמדו 2 הנערים, הילד שהביל אותם, שהרג אותם. עומד השופט, קורא את כל התיק. זה רצח בכוונה תחילה זה. במזיד, הבלת אותה, היא מתה בגללך, ממש, כתב אישום, זהו, גם נגמר הילד, בן 17. הוא גומר לו על כל החיים, השופט. בסוף כל המשפט, כמובן האמא שלו הייתה בבית משפט, אבא שלו, כולם. בסוף הבית משפט, ואנחנו מאשימים את הילד כך וכך על רצח, גזרו עליו איזה 10 שנים בתוך הכלא, על הדבר הזה, בעוון שהרג את פלונית אלמונית. איך שהשופט אמר את השם של האישה, אמא של הילד התעלפה. התעלפה בלגן בתוך בית המשפט, שפכו על המים,
היא קמה, היא אמרה לשופט, רגע, אדוני השופט, תגיד עוד הפעם את השם. אמר לה את השם, היא החבירה, ניתה לבנה. הוא אמר לה, מה קרה? מה נבהלת? היא אומרת לו, תקשיב טוב, אני לפני 17 שנה, איך אמרה לו? הלכתי לעשות מקווה בירושלים. כשבאתי למקווה איחרתי. היה 10 בלילה, ראיתי את הבלנית סוגר את המקווה. באתי אליה, אמרתי לה, הבלנית, מחילה שאיחרתי, אני יכולה לטבול, אם אני לא טובלת, אני יודעת, בעלי הוא אדם קשה, הוא לא מעניין אותו. הוא יודע שאני צריכה לטבול היום, זה לטבול היום. אם אני אטבול או לא אטבול, הוא יהיה איתי. תביא לי לטבול, שאני לא איתו בנידה. הים הייתה קשוחה, מה פתאום 10 זה 10, אני לא פותחת לך. רבא הייתה 10 דקות, הבלנית לא פתחה לה, הלכה, היא אומרת לשופט, תדע לך כבוד השופט, הבלנית הזאת שלא פתחה לי זאת האישה הזאת, והילד שהבאתי באותו יום זה הבן הזה שהרג אותה. גלגלו מהשמיים, בגללה בנידה לעולם, הקדוש ברוך הוא לקח אותה, דרך על זה. סיפור אמיתי שם. תראו מה זה. זה לא דברים מסוכנים, זה לא דבר צחוק. אלה דברים קשים, אנשים לא יודעים את זה. היום אתה כבר בא לשיעור, וכבר אומר לך רב, תברך אותי שאני אתחתן. ולידה קלה. אמרתי, תחליטי, או חתונה או לידה קלה. היא אמרת לי, לא, קודם כל לידה קלה, אחר כך חתונה. כי היא בהיריון בחודש שמיני, אז היא צריכה להתחתן עוד חודש, אחרי שתביא את הילד, אז היא רוצה לידה קלה ואז חתונה. אתם צוחקים, אבל זה האמת בחוץ. זה לא היה פעם, חבר'ה, לא נורא. זה לא היה פעם, הדברים האלה. בגלל זה מרחיק מעלינו את התורה. חבר'ה, בינינו, הדברים האלה זה הדברים הכי קשים. נכון, קשה לדבר עליהם, אני יודע שנחתי עליכם היום, אבל אין מה לעשות, לפעמים צריך להגיד את האמת בפרצוף. תראו יוסף הצדיק. מי יכול לעמוד כמו יוסף? כתוב לי אחר הדברים האלה, ותישא אשת אדונה ותענה על יוסף, ואמרה לו, טבע אותו בפה שלה. וימאן ויאמר אל אשת אדונה, ואין אדוני לא ידע איתי מה בבית וכל אשר יש לו נתן בידי. חבר'ה, יוסף הצדיק, זה אותה תקופה של היום. יוסף הצדיק היה בבית של זילחה, זילחה הייתה פצצת עולם. הייתה מטיילת בבית, יוסף הצדיק היה עובר. עכשיו תראו מה זה יוסף הצדיק, איזה גבר אמיתי. זה אש של תורה. יוסף הצדיק, חבר'ה, נמצא בתוך הבית. הוא העבד שלה. לקח אותו בתור עבד, פוטיפרה. הוא הולך עם העיניים ברצפה, לא מסתכל עליה. הוא לא מסתכל עליה. שומר ממנה עיניים. זילחה אוכלת הנשמה. אתה יודע מה זה שבן אדם שומר עיניים מאישה? היא חושבת שכולה פגומה. כמה פעמים אנחנו דורשים לנשים, נשים מקבלות עליי סיבוב. הרב, למה אתה לא מסתכל עליי? אתה פוגע בי, אתה יודע? אמרתי לה, ואם אני אסתכל עליך, אתה יודע כמה אני פגע. אז עדיף שאנחנו לא נסתכל צדיקה. וחוץ מזה, הקדוש ברוך הוא נתן לו עיניים כדי לראות את הרבנית שלי. צדיקה, בסדר? זה מבחינתך בסדר? אז היא נרגעת. אמרתי לה, ואת רוצה שבעלך ישמור את העיניים? אמרה, מה יהיה הלוואי ידבע זה ישמור את העיניים? אמרתי לה, שאני אברך אותו, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי נכם, זה מצווה 7 מצוות עשה מהתורה יש בדבר הזה. מה חשב? זה חסידות? זה א' ב' של תורה. אני גם חשבתי, חבר'ה, כמוכם בדיוק. לשמור מהמראות שיש בחוץ. זה קשה מאוד לשמור עיניים בחוץ. שכל כך נשים יפות יש לך בחוץ. אמת או לא אמת? ואדם בכלל שאתה מטייל חופשי, או הולך לים, אין מציאות שאדם ישמור את העיניים בים. אנחנו זוכרים שפעם אחת השם ניסה אותנו, מה זה ניסיון בדבר הזה? רק שקיבלנו שמירת עיניים, סיפרתי לכם, אני אחזק את החבר'ה שלא שם. פעם אחת הלכנו עם חבר טוב, חבר שהיה בישיבה, התקלקל, ירד, ואני התחלתי להתחזק. אז הוא אמר לי, תשמע, נראה, בוא תבוא איתי לים, לך לים מופרד. אמרתי, ים מופרד על הכיפק, סבבה. ים מופרד, אין נשים. רק גברים, יום של גברים, לקח אותי לים, נכנסנו. עכשיו בים באשקלון, איזה מופרד, איזה נעליים. אתה מסתכל ימינה, כל הבנות נמצאות פה, שמאלה, יש לך כל הבדואים בצד השני. נכנסנו לשם, שחינו, פתאום אני שומע מהחוף קריאות. אלירן, אמרתי לו, נכון אנחנו מדמיינים? ואין מדוזות על החוף. הוא אמר לי, מה זה אין מדוזות? בטח שיש. מדוזות זה כאילו אנשים שיש על החוף. אמרתי לו, מי שמע? אני שומע את השם שלי. אמר לי, זה פלונית ופלונית. ידידות מהעבר. אמרתי לו, אני לא יוצא מהמים, אחי. עד שהן לא הולכות, אני לא יוצא מהמים. אני לא יכול לראות אותם בגידם, השתגעת, קיבלנו שמירת העיניים. מי יראה אותם ככה? אתה שורף לי את הנשמה, תשרוף לי. הוא אומר לי, לא, אל תדאג, וזה, אני אגיד להם שילכו. עכשיו, קיבלתי את המהלך שהם עשו איתו מהלך. להביא אותי לשם כדי לדבר איתי, כי הרבה זמן לא דיברנו. ואיך פתאום התנתקת? כשאתה חוזר בתשובה, אז לפעמים אתה מתנתק, אתה עושה ניתוק מכל החבר'ה, ולא מתאים לה שאתה מנתק את עצמך מהם.
והיית ענייני בחבר'ה, וכולם היו תמיד, אתה יודע, כמו הראש של החבר'ה. אז מה אתה מתנתק? פרט אחת משם שהשם ישמור ויציל. אז עשו מהלך עליי, אמבוש, מערב. אבל את המערב הזה השם יתברך סייע בעדי. באתי לחוף, הורדנו את העיניים לרצפה, השם יתברך עדי. הורדנו את העיניים, אמרה לי, מה, אתה לא מסתכל עליי? קניתי בגידם חדש של פלפל. אמרתי לה, מה את אומרת? יא גמבה, אני לא מסתכל עליך. לא רוצה להסתכל. אחי, אתה לא יכול לעמוד דבר כזה. מה, אנחנו גברים, מה? אתה רואה? מה, אתה לא תרים את הראש? אמרה לי, מה? עד כדי כך חזרת בתשובה, אתה השתגעת, אתה פנאטי? אמרתי לה, פנטה אני גם, אני לא מרים את העיניים, לכו. עכשיו אמרתי לזה, לקליפה של לידי, אמרתי לו, מה הבאת עליי עכשיו? מה, אתה דוד של סמך מם אתה? מה אתה עושה? תשחרר אותה ממני. הוא אומר לי, אל תדאג, הן הולכות, והן היו מאחוריו. הוא אומר לי, טוב, תרים את העיניים, דבר איתי. איך שאני מרים את העיניים, הוא עושה לי ככה. בום. היו מאחוריו, ראיתי אותם. קלטתי אותם בשנייה אחת. הורדתי את העיניים, אמרתי, איך עכשיו אנחנו ניפטר מהם? תפסתי את הבוץ מהרצפה, דחפתי לתוך שתי העיניים. העיר ראתה את זה, הזדעזע, נפלה אחורה ברכה. הוא השתגע! רץ לי שם הערכה. אין מה לעשות, חבר'ה. לפעמים עושים מעשים קיצוניים כדי להתגבר על היצר. אנחנו בני אדם, חבר'ה, מה? פרט אדם שהיה בתוך הדברים האלה. אני מחזיק מחייל ששומר את הברית שלו, הוא שומר את העיניים, הוא חיילת ששומרת על עצמה בבסיס סגור, היא כמו שרה ואברהם של הדור הזה, של אז. אשריו, אני מצדיע לחייל כזה. אוי, מיד ימינו עצמו, מה שאתם רוצים, מצדיע לה. ולחיילת כזאת, שמסוגלת לשמור על הצניעות לבסיס סגור, אני מחזיק ממנו. מה זה? זה אשרה והשחל, היא צריכה להיות ממש פלדה. אותו דבר גם הגבר עצמו. אפשר להיות כל אחד מפה, מי שרוצה. אחים יקרים, לי למתות לצד השני, מי שרוצה. אפשר להיות בטבעי, אבל הכל כוח רצון של האדם, מה אנחנו נעשה באמת? תראו יוסף הצדיק. איזה ניסיון האדמו"ר מסלוני אומר עליה יוסף? יוסף עמד כנגד כל הניסיון הזה. יוסף הצדיק, רבותיי, תראו מה זה בתוך הבית, זילחה עוברת אליו, לא סתם עוברת. כתוב במדרש שזילחה החליפה 3 הופעות ביום. בבוקר, במנחה ובערבית. כל פעם הייתה הופעה חדשה, קרוקר, אני יודע מה, לקוסטים, עניינים, כל מיני את ההופעות, לא יודע מה היום הכי הולך הכי חזק. תומי המפגר, אמבר קומבי, אני יודע מה, כל הזה, כן, כל החדשים למיניהם לבקרים, אין, יוסף הצדיק לא מרים את העיניים, זילחה כבר כאילו הסיבוב עליו. אמרה לו, בוא לפה! אמר לה, כן? הוא מוריד את העיניים. אמר, תסתכל עליי, אני אוהבת אותך. כל החדר יוסף והוא זילחה, לנצח נצחים, עמודו קנאים, כל הזה, הכל, היא מתה על יוסף. אין, יוסף לא מסתכל. אמר לה, אשתו של אדוני, אסור לי להסתכל עליך אפילו. היא אומרת לו, אם אתה לא תסתכל עליי, אני מוצא לך את שתי העיניים. אמר לה, הקדוש ברוך הוא בוקח עברים. הוא אומר לי, אם אתה לא תסתכל עליי, אני מכופפת אותך. הוא אומר לה, הקדוש ברוך הוא זוקף כפופים. היא אומרת לו, אם אתה לא תסתכל עליי, אני שמה אותך במעצר, בחצור. הוא אומר לה, הקדוש ברוך הוא מתיר אסורים. כל מה שהיא אומרת לו, יוסף שולח לקונטרה. זילחה לא יודעת לאכול אותו. נהייתה חולה, חולת אהבה אני. היא קיבלה חולי מיוסף. הבנות ראו אותה, אמרו לה, זילחה, מה את מגזימה? נהיית חולה ממנו? היא אומרת להם, למה אתם יודעים לכם איך נראה בכלל על העבד שלי? שאתם מדברות ככה? המדרש אומר, הושיבה את כל החברות שלה בתוך חדר, 40 בנות. היא אמרה ליוסף, תיכנס. נתנה לכל אחד מהם תפוח וסכין, אמרה להם, תקלפו את התפוח ותאכלו, אני אקרא לו שיכנס. המדרש אומר, יוסף הצדיק נכנס, היו מקלפות את התפוח, היו מסיימות קלפות את התפוח, היו מתחילות לקלף להם את האצבעות שלהם, היו זבות דם, והיו מסתכלים על יוסף הצדיק כמה יפה הוא. מה זה חבר'ה? לא עובד פה עליכם, אבל לא נורא. אתם יודעים מה זה? תחשבו איזה יפה יוסף הצדיק היה. שיא היפה תואר. ואיך עמד? כמו אריה. עד כדי כך שהגמרא אומרת, שמה לו ברזל מפה לפה. תקע לו ברזל. יוסף הצדיק עצם את העיניים. אמר לה, אני לא מסתכל עליו. קפצה עליו. תפסה לו תמיד, שחרר לה תמיד. שחרר לה תמיד. עכשיו יש לה עכשיו משהו ביד, שהיא תתבע אותו עכשיו, שהוא רצה לעשות לה איזה משהו, ידחפו אותו לכלא וכך היה.
קיבל על זה 10 שנים ועוד 2 בכלא. על עוד איזה ביטחון מהשם. 10 שנים ישב בכלא רק כדי לא לדעת בזלך חבר'ה. מי יכול לעמוד דבר כזה? בגלל זה יוסף הצדיק. למה הוא נקרא הצדיק? הוא היחיד נקרא הצדיק. כי הוא היה שמור הכי מקרים ביסוד, הוא היה צדיק. הוא הסמל, הוא יתבע את כל היפים. כל האנשים שרואים שיפים שלהם בנות, שהיה להם העולם ומולהם, הוא יתבע אותם. הוא יעמוד ביום הדין, יגיד לבורא עולם, זה יותר יפה ממני. אתה רק תסתכל על יוסף הצדיק, אתה תתבלבל. המדרש אומר שיוסף בנות, היה לו יופי כמו רחל ממנו, עליה השלום. היה קופי רחל. יפה תואר. יוסף הצדיק יתבע את כל האנשים שחשבו שקפצו עליהם נשים חבר'ה. מי יכול להביא דבר כזה? מי יכול לעמוד מולו? בין יוסף בעולם הדין. אותו דבר העניים, אותו דבר העשירים. אדם שיש לו הרבה כסף. יש לו תלמידים, שאתה רואה ההורים שלהם גם כשהם עומדים הם יושבים. אנשים חבל על הזמן. מיושבים כמו שצריך. אמרו לו, מה אתה רוצה? הכסף. אמרתי לו צדיק, היה צדיק אחד קראו לו רבי אלעזר בן בר חרסון. הגמרא מעידה עליו שאבא שלו הוריש לו, לא הרבה, 1,000 ספינות, ב1,000 ערים. 1,000 ערים, אחי. למה זה 1,000 ערים? 1,000 ספינות, בקושי קייק יש לנו בחוץ. 1,000 ספינות. בוגי במקרה הטוב. 1,000 ספינות הוריש לו. ורבי אלעזר בן חרסון יצא מכל העושר והיה עובר ממדינה למדינה מטלטל כדי ללמוד תורה. ויום אחד הגמרא אומרת שהוא עלה לספינה שלו, לא היה לו כסף שלם, זה הספינה שלו. הוא לא רצה להשתמש בשם שלו. אז הוא אמר לו, איך אני יכול לעלות פה לנסוע לעיר? הוא אמר לו, בוא תקרצף פה את הסיפון. היה רבי אלעזר בן חרסון מקרצף את הסיפון של הספינה שלו. רק כדי ללמוד תורה. זה רק לסבר את האוזן, שאין לנו שום דרך לברוח הכי מקרים מהתורה. לא משנה באיזה מעמד בן אדם שם אותו, הקדוש ברוך הוא שם אותו בעולם. תמיד אתה חייב לעשות את מרבית השתדלותך בתוך התורה הקדושה. תשמעו סיפור, תראו מה זה בסייעתא דשמיא, מה זה הכוח הכי מקרים של התורה. זה סיפור של השגחה פרטית. מה השם יתברך עושה בעולם. סיפור אמיתי שהיה בשואה. תפיצו את הסיפור הזה אחרי זה בכל הבסיס. תראו מה זה. היה הכי מקרים, איזה אדם אחד, מבוגר, ישב בבית קפה בירושלים, ישב שם בכיף, בסטלבט, בא איזה ברסלב אחד, מכיר את הברסלבים, שבאים ככה גם בצמתים, תיס, מה יהיה לך, אתה יודע, כולם בשמחה. רבנו אמר להפיץ, מפיצים את התורה של רבנו. זה אמת, ככה רבנו גם כותב. הברסלב הזה נכנס למסעדה בירושלים, רואה את הבן אדם המוכר הזה, יושב, לא נקרא עליו שום סימנים שהוא בכלל דתי או משהו כזה. הוא בא לדבר לו, אחי, בוקר טוב, מה אם צדקה קצת לישיבה? השם ישמח אותך. הסתכל על הבן אדם הזה בערך בגיל 80, אמר לו, מה? צדקה לישיבה, תעיף את הקופה הזאת מהפרצוף שלי, ותעוף מפה יא בטלן אחד. אתה יודע, הברסלב, קיבל, אתה יודע, זה זץ בשפה שלנו. אף אחורה. אמר, תשמע, יש איזה דברים בגו, בתוך זה, לא סתם הוא נפל עליי ככה. אז הברסלב בא אליו, אמר לו, אחי, תגיד לי, עשיתי לך איזה משהו? למה ענית לי בצורה כזאת? אמר לו, אני לא אחיך, ובא לי לענות לך ככה. ומה אתה רוצה? לא להביא אותו, לכו תעבדו כולכם, לא רוצה להביא לכם כסף. ואני לא מאמין בתורה ולא בהשם ולא בכלום. אז תשחרר אותי. הברסלב אמר, תשמע, בחיים הוא לא התקל בבן אדם כזה, אנטי? מה, עד כדי כך? הברסלב עשה סיבוב וזה שער לתת לו להירגע, חזר אליו עוד הפעם. אמר לו, אחי, שביקשתי ממך כסף, אבל אני יכול, תגיד לי, למה אתה ככה קיצוני? מה קרה? אמר לו, עזוב אותך, זה סיפור, אני לא רוצה להוציא אותך מהתורה שלך. אם אני אספר לך מה שקרה לי, אתה תצא מהתורה, ולא תאמין בכלום. אמר לו, אז נסרתי. ככה אמר לו ברסלב. אמר לו, טוב, תשב. שתיים יושבים במסעדה. אמר לו, תזמין לו איזה קצת משהו לשתות, אבל סיפור ארוך. הבן אדם הזה יושב מדבר איתו, אמר לו, תקשיב טוב. אני, ככה אומר לו, אני הייתי רב בעיר בפולין. אמר לו, היית רב בעיר בפולין? אמר לו, כן. אמר לו את השם של העיר. אמר לו, אני הנקתי את העיר שמה, 30 שנה הנקתי את העיר. אני הייתי הרב שלנו. איך פתאום אין זקן, אין כיפה, אין כלום, יש אנטיות. אמר לו, תקשיב טוב,
אני שהיינו בפולין, והייתי שם הרב, הגיע עם אח שימו ועם בת זכרו, שם רשעים מרכב. המכוער עם הפולין לצד היטלר, עם השפם הזה. הוא קם 1939, פתיחת מלחמת העולם השנייה, הצבא הגרמני, היטלר מכניס בהם רע לכולם, מקבלים שגת, מתחיל מכונת ההשמדה. בקצור יהודים הנביאים בעצמו. כל יהודי אירופה כמעט לא שומע זכר ופליט. הוא אומר, היטלר התחיל במסע הרציחות שלו. הוא אומר, פולין זה אחד המרכזים הכי גדולים שהיטלר רצה להגיע לשם, כי כמעט היו שם מרבית היהודים באירופה, 2.2 מיליון איש, יהודים. הוא אמר, הוא הגיע מהר מאוד לפולין, סגר את כל פולין, אין יוצא ואין נכנס. הוא אמר, אני אצלי בעיר, ידעתי שזה שאלה של זמן, עד שהקצינים הגרמנים יגיעו אלינו ויעשו לכל העיר מה שהם רוצים. הוא אמר, וזה לא איחר לבוא. עבר אולי איזה חצי שנה מעט שסגרו את כל פולין, וביום אחד בעיר כינסו את כל העיר שלי, כולל אותי, במרכז העיר. הגרמנים עשו רשימות שם על הכל, להתחיל להוציא רכבות לכל אושוויץ וכל המחנות השמדה. הוא אומר, את הרב של העיר היה איזה עניין לגרמנים, תמיד להתנכל ליהודים החרדים. חיפשו תמיד את הרבי, את הרבנים. הוא אמר אליי לבית, הוא אמר לי, אתה תחזור הבית, שלח איתי איזה חייל שילווה איתי. הוא אמר, אנחנו נבוא אליכם לבית. הוא אמר, הקצין הגרמני נכנס אליי לבית. אמר לו, לי קוראים אברהם. הוא אמר לו, נכנס אליי לבית, הקצין הגרמני, אני, 8 ילדים ואשתי, יושבים בסלון. הוא אמר, הקצין הגרמני נכנס, אמר לו, אתה רבי, בגרמנית. אז אמרתי, אני ידעתי, הוא אמר לו, אני ידעתי גרמנית, אמרתי לו, כן. הוא אמר לי, יופי, הוציא את הנשק, בום, בילד השני, בשלישי, ברביעי, דפק בכולם כדורים. ולסיום הביא לי אשתי בראש. הרג את כל הילדים מול העיניים שלי. הוא אמר לו, תקשיב טוב, אני עם זקן, מגבעת, פה את הכל. יש לי עוד ילד אחד קטן. עוד ילד אחד קטן, שלמה שלי, שזה אהבת החיים שלי. הילד הקטן הזה היה בחדר, הוא לא יצא לסלון. שלמה שלי, הירי אותו ישר שם בתוך החדר. הוא הרג את כל המשפחה של הגרמנים מול העיניים. הוציא את הנשק, שם לי בראש. אמר לי, רבי, ישבת הולך גם אתה למות. אמרתי לו, תהרוג אותי, גם ככה הרגת את כולם. הדלת נפתחת, שלמה יצא. אז הגרמני אמר בגרמנית, אני רואה שיש לך, טען את הנשק, שם לילד, בא לשים לו כדור. אמרתי לו, תדע לך שאם אתה הורג אותו, אם אתה רוצה לעשות לי משהו, אתה לא יכול לעשות לי כלום. כי אם הוא מת, אני מת עכשיו ביחד איתו. תהרוג אותי ביחד איתו. הוא הסתכל עליי, מספר לו אברהם, הוא רואה אותי שאני קצת גדול, שאני טוב לעבודה. הוא אומר לו, אתה יודע מה, אני לא אראה. אתה מתאים לי לעבודה, אתה. בוא בחוץ. לקח אותו, לקחתי לי את שלמה, שמתי אותו ביד. תפסתי את שלמה שלי ביד, יצאתי איתו בחוץ. גילה אותנו על רכבת, נסענו למחנה עבודה. מחנה עבודה אושוויץ. הגענו לשם, השם, אף אחד בחיים לא יכול לדמיין איזה זוועות ראיתי בעיניים. עכשיו, כל זה הברסלב דבוק. הוא אמר באחד הפעמים, נכנסתי לאיזה, כמו מקלחת שמה, בתוך המחנה, תפסתי את שלמה שלי, שמתי אותו לקיר, אמרתי לו, שלמה, אבא אומר לך, אין אלוקים יותר. לקחתי סכין, הורדתי את הזקן, הורדתי את הפאות, זרקתי את הכובע, זרקתי את המקבט, זרקתי הכל. אין אלוקים יותר. על מה שאלוקים עשה לי ולך, שלמה, אני לא מאמין בכלום. בוא תהיה עם אבא כל הזמן. תפסתי את שלמה שלי, אברהם עכשיו מספר לו. תפסתי את שלמה שלי, והתחלתי לעבוד אותו בתוך אושוויץ. אני והוא עובדים. אני תופס אותו ביד אחד, ועם הטוריה ביד השנייה בונה את כל אושוויץ. ככה במשך שנה וחצי, שנתיים, אני עובד עם הילד, אני לא זז ממנו. הוא אמר אחרי שנתיים, 1944, נכנסו הקצינים, כינסו מאיתנו קרוב לאיזה 2,000 יהודים, אמרו לנו, חבר'ה, יוצאים לצעדה, צעדת המוות. הוא אמר, פולין, חורף זה -20, -10. הוא אמר, אני תפסתי את שלמה, שמתי אותו עליי. אמרתי לו, שלמה, הולכים לעבור עכשיו איזה משהו, אתה חייב להיות חזק. אתה חייב להחזיק קימה ואנחנו מסיימים את זה, אנחנו יוצאים לחופשי. הוא מספר לו, תקשיב טוב, תפסתי את שלמה עליי,
פתחנו את הצעדה של צעדת המוות, 4 בבוקר, שלג יורד עלינו, אנחנו עם בגדים בלי נעליים. הוא אמר לו, דמיין לעצמך, אנחנו נמצאים ביערות של פולין, הרגל הראשונה שנוחתת על השלג, אתה מרים את הרגל, הכף רגל, הבשר נשאר על הרצפה. מרוב שקר, עקבות של דם. הוא אומר לו ככה, התחלנו את הצעדה. הוא אמר, והגרמנים אמרו לנו, מי שעוצר בצעדה שנייה אחת לנוח, קבל כדור בראש. מאחור הגרמנים שקים שלופים, כולם דובונים, מעילים, בתוך רכבים, ואנחנו 2,000 יהודים צועדים. שלמה שלי, מספר לו. הוא אמר, התחלנו לעבור. ביום הראשון, שרדנו. כמה נשארנו? מתוך 2,000. אנשים מתו כמו זבובים. או מהקור, או מזה שהגרמנים הרגו אותם, כי הם עצרו. הוא אומר, באמצע הדרך שאנחנו אחרי יום וחצי, אמרתי, זהו, אנחנו אוטוטו מסיימים. 543 קילומטר עברתי עם שלמה. הוא אומר לו, הלכנו, לא שתינו ולא אכלנו כלום, יום וחצי רק הולכים. ביום ובלילה רק הולכים, בלי לעצור שנייה אחת. מי שעוצר, כדור בראש. הוא אמר, כבר התחלנו לראות את הסוף. אמרתי לו, שלמה, זה הסוף כבר הגיע. שלמה, הסוף הגיע, זהו, אנחנו עוברים הכל, יוצאים לחופשי. הוא אמר, הגרמנים קיבלו סיבוב, ראו שקבוצה גדולה של אנשים הולכים לסיים, הוציאו את הנשק, התחילו לטבוח בהם. הוא אמר, התחלנו לרוץ כמו משוגעים, והגרמנים יורים עלינו מכל הצדדים, מורידים את כולם. הוא אמר, אני רץ, אחרי 200 מטר, שלמה היה לי על הגב. אמרתי לו, שלמה, אל תעזוב את אבא, אל תעזוב. הוא חיבק אותי, רצנו אחרי 200 מטר, כדור הופלח בתוך היד של שלמה, הוא נופל על הרצפה. הוא אמר, מהלחץ של הריצה שאני רץ לא הרגשתי. הסתובבתי, ראיתי את שלמה על הרצפה. ידעתי שזהו, אני מת. הוא אומר לו, רציתי לחזור, שמעתי את הילד שלי הקטן, שזה היה בבת עיניים. אמר לי, אבא, תלך, אם אתה תעצור איתי פה ביחד, שתינו נמות. עדיף שאני אמותה ואני אוהב אותך. הוא אמר, קפצתי את הגבעה, הצטרפתי לפרטיזנים, וזה מה שאתה רואה היום. אמר לו, זה שהקדוש ברוך הוא לקח לי את שלמה, אתה רוצה שאני אאמין בו? אני לא מאמין בכלום. היה עניין אחד כזה. תשמע, זהו, אין לבן אדם חיים. אמר לו, מאותו יום אני עושה הכל ההפך. בכיפור אני עושה את כל העבירות כנגד התורה. אני יודע את כל התורה ואני עושה בדיוק הפוך. אין אלוקים. אמר לו, עכשיו אתה מבין. השם יתברך הוריד לברסלב. אמר לו, תקשיב טוב. רב אוברום, אתה אוהב את שלמה? אמר לו, שלמה, זה היה החיים שלי. אמר לו, תראה, מחר יש בכותל, מתאספים כל האנשים להגיד קדיש. תבוא תגיד קדיש עליו. כמה שנים לא אמרת עליו קדיש? אמר לו, מי שעליתי לארץ לא אמרתי על שלמה לקדיש. אמר לו, תעלה, תבוא תגיד עליו קדיש. אתה יודע מה קדיש יכול לעשות? אתה למדת תורה. אהול, בחמת שנפתח לו הלב מהסיפור, אברהם אמר לו, אתה יודע מה? אני בא איתך. מתי מחר? 10 בבוקר. אמר לו, ברסלב, אני בא לקחת אותך. 10 בבוקר למחרת, הוא רואה את אברהם עם כיפה כזאת של האירועים, הלבנה, מחכה לו, אתה יודע, עם חליפה, מחכה לו שמה, עלה איתו, בא איתו לכותל. עכשיו, הברסלב הזה מכיר את הרב של כל הכותל. עלה איתו לשם, כל האנשים, 10,000 של אנשים בכותל, מעמד מרגש. עומד הרב שמה, מתחיל להסביר, זה הקדיש העולמי, קדיש שעושים לעילוי נשמת הנשמות שעושים עליהם קדיש, או כאלה שעושים עליהם מי שצריך לעשות עליו קדיש. הקדיש העולמי מתחיל להסביר לכל האנשים שם. כל האנשים הולכים לעשות קדיש ביחד. מעל 10,000 אנשים עושים התגדה והתקדה שמר רבה. למה זה לשמוע 10,000 עושים צמרמורת בכל הגוף. הברסלב הזה הכיר את הרב שאחראי על הקדיש. הוא בא אליו. הוא אמר לו, אמר לו, הרב, יש פה יהודי יקר ביותר, שלא עשה, מי שהבן שלו מת, לא עשה עליו קדיש. אני יכול לבקש, אתה יכול לתת לו לעשות קדיש? הרב אמר לו, בטח, שיעשה קדיש בכבוד. אחד עושה קדיש, כולם אותו עושים ביחד. רבי אברהם עולה לדוכן, עומד שם, הרב של הקדיש מביא לו את המיקרופון, הוא אמר לו, הנה זה הסידור, אמר לו, במה אתה קורא? אמר לו, אני רגיל, בסידור רגיל. אמר לו, הנה זה הסידור, זה הקדיש, פה לעצור בזה. אז הוא אמר לו, כן, אני יודע את ההלכות של זה. אל תדאג, אני יודע את ההלכות. הרב אמר לו, בסדר, אתה יודע. אז הנה זה הקדיש. אמר לו, רק לפני שאתה עושה קדיש, לעילוי נשמת מי אתה עושה את הקדיש הזה? אז אברהם הסתכל על הרב של הכותל,
הוא אמר לו, את הקדיש הזה אני עושה לעילוי נשמת הילד שלי. שלמה לבן אברהם, שמת לי בשואה. הרב הסתכל עליו. אבא? זה אבא שלו. הוא הסתכל עליו, שלמה לב? נפל עליו, שתיהם נפלו אחד על השני. זה היה אבא שלו. שתיהם התחילו לבכות. תראו מה הקדוש ברוך הוא גלגל. הוא אמר לו, שלמה לב, אתה אמור למות, איך אתה חי? אמר לו, אבא, אתה לא תאמין איזה נס השם עשה לי. שירו בי ונפלתי והלכת. היו שתי יהודים שרצו לידי, ירו בהם, הם נפלו עליי, כיסו אותי. נשארתי בחיים אבא. והגעתי לארץ, אני מחפש אותך כבר איזה 20-30 שנה. ככה הוא מצא את הבן שלו. תראו מה זה האחים יקרים, הקדוש ברוך הוא העלה את האלות שמסובב את כל הסיבות. מה הקדוש ברוך הוא מסוגל לעשות בעולם? רק כשאדם, אחים יקרים, מתקרב לתורה הקדושה. כשאדם מתקרב לתורה הקדושה טיפה, לא משנה באיזה דרך, השם יתברך מגלגל עליו. היה איזה בחור אחד, תשמעו בנות, סיפרתי לכם את זה. היה בחור אחד, שהיה יוצא לשידוכים. סיפרתי לכם את זה? היה איזה בחור אחד שהיה יוצא לשידוכים. לא הצליח לו שידוכים, עוד שידוך ועוד שידוך, 20 שידוכים, 30 שידוכים, 40 שידוכים, הגיע ל100 שידוכים, הרים ידיים. אמר, אני לא רוצה יותר שידוכים, בחור ישיבה מירושלים. בא לרב שלו, אמר לו, הרב, אני לא רוצה יותר שידוכים. אין, מספיק, אני אהיה כמו רבי חנניה בן הקשיא, שלא התחתן שהיה עם התורה הקדושה, זה מה שאני אהיה. אמר לו, הרב, מה פתאום, אתה חייב להתחתן, פה ובוא מלאו את הארץ, זה מצווה מהרמב"ם ראשונה, מהתורה. אמר לו, תקשיב טוב הרב, אני 100 שידוכים, אין, אף אחד לא רוצה אותי, ואתה יודע הרב למה גם. איך שהן באות אליי, מסתכלות עליי, אומרות לי הרב שלה, הרבנית שלנו תדבר עם הרב שלך. כאילו בשפה של החרדים אני לא רוצה אותך. הוא אמר, 100 בנות סירבו לי הרב. אמר לו, אתה יודע מה? לך לרב קניאבסקי, מה שהרב יגיד לך תעשה. הוא מספר, הוא הולך לרב קניאבסקי, נכנס אליו, רבי חיים קניאבסקי בבני ברק, הרב קניאבסקי בבני ברק מסתכל, הוא בא אליו, אמר לו, הרב, 100 שידוכים, אני בן 26 כבר, 7-8 שנים בתורה, הרב מספיק. אני לא יוצא את השידוכים, אני מתחתן עם התורה. הרב קניאבסקי אמר לו, תקשיב טוב, השידוך הבא שאתה יוצא איתם, זאת אשתך. אמר לו, הרב מבטיח? אמר לו, לא מבטיח כלום, אבל זאת אשתך. אבל תעשה לי טובה, שאתה מדבר איתם, תדבר איתה במקום, תיפגש איתה במקום חשוך, לא במקום מואר. למה? אותו הבחור הזה מירושלים היה מתנוסס לו על הפרצוף צלקת גדולה, מהגבל עד לפה, ממש עבה. אז הוא, כל מי שאתה רואה את זה, אתה ניגלת ממנו. אמר לו, הרב, מקום חשוך? כן, אמר לו, מקום חשוך. באו למסעדה בירושלים, אתה יודע, ככה אווירה רומנטית, ככה האורות קצת מעוממים, יושבים שם ביחד. עכשיו הוא מסתכל עליי מהצד השני של הפרצוף. היא מדברת איתו שעתיים קצצות אחד עם השני, יראת שמיים. מה זה התאהבה בו? אמר לו, תקשיב טוב, אני רוצה לזרוק וורט חתונה. אמר לה, כן, וזה כבר חשב על הברכה של הרב. היא אמרה לו, כן, אבל אתה יודע איך זה הולך אצלנו. צריכים לצאת קצת בחוץ, לראות שאתה לא צולע, אין לך גיבנת וכו'. שידוכים ככה זה, לראות שהכל, כל האיברים במקום, אין לך פרוטזות. אמר לה, אין בעיה. היא יצאה איתה בחוץ. עכשיו, בחוץ יש אור אדיר ביותר. עכשיו, אם הוא יסתובב, תראה את הצלקת, תקבל סיבוב, תלך. יוצא איתה בחוץ, אבל הוא עם הפנים ככה. הוא הולך איתה ככה. היא אמרת לו, שוב, נתפס לך הצבא? הוא אומר לה, כן. כאן ישנתי לא טוב על הכרית, נתפס לי הצבא. היא אומרת לו, טוב, נתפס לך הצבא, אבל אתה לא יכול להביא להזיז את הראש שנייה? הוא אומר לה, לא. אז היא אמרה, אין בעיה, אתה לא תזיז, אני אעשה את העיקוף. התחילה להקיף אותו, לראות את הצד שני של הפרצוף. והוא מסתובב ככה והיא מקיפה אותו. לא רוצה להראות לה. יש לו צלקת על הפרצוף הבא. היא אומרת לו, בואי נתסובב אליי. הוא אומר לה, אבל אם מסתובב, אני יודע שאת לא תרצה. את תבטלי עכשיו. היא אומרת לו, מה פתאום וזה? אני דיברתי איתך, תראה שם עם תלמיד חכם. הוא אומר לה, אני יודע בוודאות. היא אומרת לו, אל תדאג, אני לא מבטלת. עכשיו, בדיוק הפנס של הלילה היה על הפרצוף שלו מואר. הוא אמר שהוא מסתובב, היא מקבלת את כל הפלש. הוא אמר לה, טוב, את רצית. נתן לה סיבוב עם הצלקת, בדיוק האור הראה לצלקת, היא הלכה אחורה. הוא הסתכל, אתה יודע, הוריד את הראש, בשפה המרוקאית אומרים מועליה. הוא הוריד את הראש, אתה יודע, הלב נשבר. הוא אמר לה, בטח עכשיו, תגידי שהרבנית שלך תדבר עם הרב שלי. אז היא אומרת לו,
כאילו היא באה להגיד לו, כן, איך אתה יודע? אז הוא אמר לה, לפני שאת עוזבת, תני נספר לך סיפור מה זה הצלקת הזאתי, ותעשי מה שאת רוצה. אמרת לו, בסדר, רק מהר, אני ממהרת, פתאום ממהרת. ישבו על הספסל, בירושלים 10 בלילה. הבחור שלנו יושב על הספסל, הוא לא... עכשיו רק ספר את הסיפור. אמר לה, תראה, כמו שסיפרתי לך, אני בעל תשובה. 7 שנים אני לומד תורה. לפני 7 שנים, בירושלים, חבר שמתקשר אליי ב10:30, אומר לי, אחי, אתה רוצה ללמוד גמרא? אמרתי לו, בטח. הוא אומר, טוב, תבוא אליי הבית. הוא מספר לי, אני יורד למטה, אני עובר בין הסמטאות של ירושלים. הוא אומר, אני יחסית השכונה שלי גר שכונה קרובה לערבים. הוא אומר, בתוך השכונה אני עושה בין הסמטאות, אני עושה דרך קיצור להגיע לחבר. בתוך הקיצורים האלה, פתאום אני שומע צעקות. הצילו! הוא הורג אותי, תצילו אותי! הוא אומר, אני שומע צעקות של בחורה צועקת. צרחות! הוא אומר, רצי תוך הסמטה, קלעתי, ערבי יושב על בחורה, שיש לו חרב ביד, הוא רוצה לדקור אותה בכל הגוף. הוא אומר, קפצתי על הערבי, זה התחלנו להילחם מכות, אני אחד עם השני, בתוך מכות, בום, הביא לי פנס, בתוך הפרצוף. הפנס הזה, זה בגלל שלפני 7 שנים הצלתי איזה בחורה בירושלים. מסתכל עליה, כולה בכי. הוא אומר לה, מה, רגשתי אותך? היא אומרת לה, לא. 7 שנים אני מחפשת את הגבר שהציל אותי. זאת הייתי אני. סיפור אמיתי שהתלמיד רחם סיפר. תראו חבר'ה מה זה השם, משתבח שמו לעד. חבר'ה, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא מסובב את כל העולם הכי מכזה. רק כדי שאדם יראה מה זה ההשגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא. מה השם מסוגל לעשות בעולם הזה. רק צריכים לתת לו מעצמנו טיפה, חבר'ה. נו טיפה לשם. כל אחד בקבלה קטנה לקדוש ברוך הוא, תראה מה שהשם יגלגל מסוף העולם עד סופו, לקבל ולתת לך את כל מה שאתה רוצה עד הידיים. חבר'ה, אנחנו לא מדברים דיבורים באוויר. אנחנו לא מרצים. חבר'ה, אני לא מרצה. מה שאני אומר לכם, אני חי את זה. אנחנו לפעמים, כדי להראות לתלמידים טיפה מה זה, איך להאמין בדברים באמונה מוחשית, אז אנחנו אומרים איתם, בואו תראו שנעשה א' וב', בואו תראו מה השם יתברך יעשה. וכל פעמים דברים שהראיתי לרבנית שלי. אתם יודעים, אני הייתי, לא מזמן היינו בפראג, היינו במינוס 12,000 שקל בבנק, אני הייתי. התקשרתי לרבנית בפראג, הרבנית שלי בטלפון, נו, אתה נהנה? אמרתי לה, ברוך השם, מה זה נהנה? אני פה מחזק את הישיבה של הרב. היא אומרת לי, אתה מחזק את הישיבה של הרב, ואני פה עם מינוס 12,000 שקל, ואין לי כסף לקנות לילדים שלך בגדים לראש השנה. עכשיו, אתה כל הזמן דורש לה על אמונה, מה זה אמונה בהשם, איך חיים את השם, מה תגיד לה עכשיו דרך הטלפון? אמרתי לרבנית היקרה שלי, כמה כסף את צריכה? היא אומרת לי, אבל חוקי הכל. אמרתי לה, חוקי הכל. הפסקתי עם השחור, אמרתי לה, הכל חוקי. היא אומרת לי, כן, אני צריכה כסף לקנות לבגדים. אמרתי לה, תדאגי. אני מגיע לארץ, אני סוגר לך מה שאת רוצה. וחוץ מזה, יש לי עוד איזה משהו בשבילך. היא אומרת לי, מה? כי יודעת, טסתי בלי שקל. את הכרטיס טיסה קנו לי משם כדי שאני אבוא לתת להם שיעור תורה בפראג. היא יודעת שלא טסנו עם כלום. אז אמרתי לה, תדאגי, שנבוא גם יש לי איזה משהו בשבילך. אמרתי, מה, קנית לי משהו? אתה יודע, לא, אמרתי לה, לא. כאילו, אתה יודע, אתה מכיר, נשים זה... התורה אומרת, נשים נועדים לתכשיטים להכל. באתי לארץ, 5 בבוקר, באתי לרבנית בלילה, פתחנו את התיקים ובאנו לזה, אמרתי, מה קנית לי אז? בזמנה היא רצה בוסם. שלפתי לה 2 פנוטיק. $100 עלו לי. הסתכל על מותי, מה זה? אמרתי לה 2 דקות של פחד לדיטיפי. אמרתי לה, סתם, לא. אמרתי לה, זה בשבילך, צדיקה. אז זה שחיכית פה, היית פה 10 ימים ילדים, אנחנו אוהבים אותכם, משריעים לכם על מסירות נפש, הייתה בהלם. אמרתי לה, אל תדאגי, יש מינוס 12. אמרתי לה, אתה רוצה לראות מה זה השם יתברך? אמרה לי, בטח, בעזרת השם. יומיים אנחנו סוגרים את כל המינוס. חבר'ה, אני אומר לכם באמונה, לא משהו. השם יתברך שלח כסף, רק השם יודע איך. סגרנו את הכל, וגם נכנסתי אותה לפלוס, ופלוס זה גם הבאנו לשעון. יוקרתי שקניתי לה בדיוטי פרי, וגם עשינו קידוש השם. עמדתי בזה על הדוכן הזה, של השעונים שם בדיוטי פרי. כל שעון שם עכשיו, כאילו נגמר העולם עכשיו, זהו, נגמר העולם. אז בא לי שם איזה מישהי, עכשיו אנחנו לא מסתכלים עליה, נסתכל על השעון. אז היא אומרת לי באיזה קטע, כן, אתה רוצה לקנות משהו פה שאתה מסתכל רק על השעונים? אתה יודע, היא ניסתה לעקוץ אותי. היא ראתה חרדי, אמרת, מה כבר החרדים יקנו פה? מאיפה יש להם כסף?
אמרתי לה, אני לא רוצה להסתכל על השעון, אני רוצה לקנות שעון פה. היא אמרה לי, כן? אז עזוב, זה לא שעונים בשבילך, כי כל שעון שם מעלה קצת כסף. אמרתי לה, למה זה לא בשבילי? אמרתי לה, בטח שזה בשבילי. אמרתי לה, צדיקה, לרבנית שלי מגיע את כל הפספו של השעונים. אז פתאום, אני יודע, אמרה לי, וואו, איזה חמוד. תקי למה מלך איזה חמוד. אז היא קראה לה, הוא איתה. כי אני לא מסתכל עליה, אז אמר לה, בואו נדבר איתה, טובי, עמדה בצד. אמר לי, אחי, באיזה סכום? אז אמרתי לו, זה לא בטח סכומים. עכשיו הוא חושב שאני איזה אמריקאי מיליארדר, כמו אלה שתקועים לכם פה עם המועלים. אמרתי לו, כן, ראיתי את זה, רק כל אחד, אתה יודע, ביקפו 6 מטר על 7 מטר. אחד עושה לי שמה, אמרתי לו, ייקח אותך השם, מה אתה אומר? כדי קומר לי, מה לי ולך, העם הדומה לחמור. מה לי ולך בכלל? ערלים ש... ראית איזה עמלקים, גם אנשים שלהם עמלקים, כל אחד עם שריר ככה. דבר איתם אביך אחת מעיפה אותך עד הטייסת. מה זה, השם ישמור? אתה רואה שזה לא יצר כפיו של השם הדברים האלה. כמו הערבים, כמו הערבים. אני יודע איך הערבים באו לעולם, השם יתברך עשה מספרת לפלסטלינה, הביא אותה בקיר, יצא ערבי. ככה יצא ערבי לעולם. אין להם צורה לערבים, מה? מחשימם איזה מכוערים. הערביות, בפרט הערביות, אני הכי שמח שהן הולכות בצניעות. אתה יודע מה זה אם לא את הולכת בצניעות? מה קורה לנו? השם ישמור ויציל. אתם יודעים חבר'ה איך הערבייה עושה קוקו? רוב שהיא שעירה. מי פה מתחיל הקוקו? ינשוף עם כופתרת. השם ישמור ויציל. השם ישמור, לא יודע איך בנות הולכות עם הערבים. לא יודע איך, תהרגו אותי. היום, לפי מה שבדקו, תקשיבו טוב בנות. 40,000 נשים נשואות לערבים בכפרים. 40,000. איך היא חוזרת הבית, מסתכלת על הפרופיל של האקמול הזה, מה היא עושה איתו? איך אפשר להביט בדבר כזה? השם ישמור ויציל. והם אכזריים, הם מתעללים בהם. מאוד. מתעללים בהם התעללות מאוד גדולה. אמרתי לכם פה פעם אחת מה הם עושים שם בכפרים. יש לנו דיסק של הרב אורי זוהר, מי שמהבנים ישמע פה, הזדעזע, הבנות פי 100 הזדעזעו. איזה אחת פעם דיברה ברדיו, אמרה לשדרן שהרב אורי זוהר דיבר. אמרה לו, כבוד הרב, אני אגיד לך רק משהו קטן, מה שהייתי חובה. הנה אנחנו קצת גם פעילים ביד לאחים. זה ארגון שמוציא את כל הנשים היהודיות מהכפרים, מחזירים אותם הבית. אז כל פעם שולחים לי כל פעם משהו חדש. סיפור אחרון שחזרו לי, אישה שהוציאו אותה לא מזמן לפני חודש. היא סיפרה לאנשים שהצילו אותה ליד לאחים, שבעלה קשר אותה במרתף 13 שעות הפוך. עם הרגליים למעלה והראש למטה. 13 שעות. 13 שעות. ברחמיו של השם. מה אתה חושב? איפה זה הכל מתחיל? מהפוזות שהם עושים, מהבדואים, מחשימה מפת שיחה שהם עושים בחוץ, הולכים עם האונדות, ועוצרים ליהודיות שלנו. אתה מבין? אין, אנחנו רק צריכים להתפלל. שהשם ימגר אותה מן העולם הזה. חבר'ה, הקדוש ברוך הוא ישמח אתכם בשמחה גדולה, בסייעתא דשמיא, בהצלחה גדולה, בפרנסה וישועה.